אנחנו מאמינים בני מאמינים, אנחנו מאמינים בני מאמינים, ואין לנו עמי להישואל, ואין לנו עמי להישואל, אוי אלו אלו על אבינו, אלו אלו על אבינו, אבינו שבשמיים. אנחנו מאמינים בני מאמינים, ואין לנו עמי להישואל, אוי אלו אלו על אבינו, אבינו שבשמיים. ישראל ישראל בטח בשם, ויזרם ומגינם הוא. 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 אנחנו מאמינים בני מאמינים, ואין לנו עמי להישואל, אוי אלו אלו על אבינו, אבינו שבשמיים. אנחנו מאמינים בני מאמינים, ואין לנו עמי להישואל, אוי אלו אלו על אבינו, אבינו שבשמיים. ישראל ישראל בטח בשם, ויזרם ומגינם הוא. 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 אנחנו מאמינים בני מאמינים, ואין לנו עמי להישואל, אוי אלו אלו על אבינו, אבינו שבשמיים. אנחנו מאמינים בני מאמינים, ואין לנו עמי להישואל, אוי אלו אלו על אבינו, אבינו שבשמיים. ישראל ישראל בטח בשם, ויזרם ומגינם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במידותיו וציוונו להתרטב בציצית. يهلل بلا صغنورة صغنورة يهلل بلا صغنورة صغنورة أنا حمد في الليل سيما بمورة سيما بمورة سيما بمورة سيما بمورة عون إسرائيل بيت فرارة صغنورة يسمح أبيك بعد رئيك يسمح أبيك بعد رئيك تفلين على رشق عطارة النورة النورة يهلل بلا صغنورة صغنورة يهلل بلا Ça va, il est en Israël, il a fait sa Aliyah. Un an, ça fait un an. Il a Kiryat Sefer. Kiryat Sefer, Kodjiani. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במידותיו וציוונו להניח תפילין. Amen.
ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. על מצווה. על מצוות תפילין. אמן. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. אמן. La photo. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני מלוך לעולם ועד. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. והיה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. הושיענו אדוני אלוהינו וקבצנו מן הגויים, להודות לשם קודשך להשתבח בתהילתך. ברוך אדוני אלוהי ישראל לעולם ועד העולם. ואמר כל העם מן הללויה, כל הנשמת הללויה הללויה. למנצח בנגינת מזמור שיר, אלוהים יכולנו ברך אליח פניי ותנו סלה, ידען בארץ דרכך וכל הגויים שורתך. יודוך עם אלוהים דוך עם כולם, ישמחו ורננו לעולים כשמות עמים בשור, ולאומים בארץ לכם סלה. יודוך עם אלוהים יודוך עם כולם, ארץ נתנה יבלה יברכנו אלוהים אלוהינו, יברכנו אלוהים וימות ונפשי הארץ. ברוך שמה ברוך ועושה, ברוך גוזר ומקיים, ברוך עושה בראשית, ברוך מרחם על הארץ, ברוך מרחם על הבריות, ברוך משלם שרתיו לרעה, ברוך חייו וקיים לנצח, ברוך פודה ומציל ברוך שמו, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, האלה והרחמן מעולם בפי עמו, משובח ופרוע בשם חסדיו ועבדיו, ובשירי דוד עבדך נהללך, אדוני אלוהינו, בשבחות ובזמירות, ונגדלך, ונשבחך, ונפארך, ונמליך, ונזכיר שמוע מלכנו אלוהינו יחיד חי העולמים, מלך משובח ופרוע עד שמו הגדול, ברוך אתה אדוני מלך מהולל, בתשבחות. אשרי בביתך עוד יעלו חסלה, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו תהילה לדוד. הרום ממך אלוהי המלך, ואברך שמך לעולם ועד, בכל יום אברכך, ואהלילה שמך לעולם ועד. גדול אדוני ומהולל מאוד, ולגדולתו אין חקר, דור לדור ישבח מעשיך, ובעודך יגידו, הדר כבודותיך, ודברי נפלאותיך עשיך, וחסדותיך יאמרו,
וגדולתך אספרנה, זכר הרב טובך יביעו, וזקנך ירננו, חנון ורחום אדוני, ערך אפיים גדל חסד, טוב אדוני לכל, ורחמיו על כל מעשיו, יודוך אדוני כל מעשיך, וחסדך יברכוך, כבוד מלכותך יאמרו, ובועדך ידברו, להודיע לבני אדם גבורותיו, ובעוד אדם מלכותו, מלכותך מלכות כל העולמים, וממשלתך בכל דור ודור, סומך אדוני לכל הנופים, וזוקף לכל הכפופים. לכל אליך יסברו, ואתה נותן להם תאכלם ביתו, פותח את שעדיך, ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו, קרוב אדוני לכל קוראיו, לכל אשר יקראוהו באמת, רצון יראיו יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני את כל אוהביו, ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר בי, יברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך יאמר תביא עד עולם הללויה. שירו לאדוני שיר חדש, שירתו בקהל החסידים. שמע ישראל בעושיו ובניסיון יעלילו במלכם. יהללו שמו במחול בטוב וכינור יזמרו לו. כי רוצה אדוני בעמו יפאר ענבים בישועה. יעלזו חסידים בכבוד ירננו על משכבותם. רוממות אל בגרונם וחרב פיפיות בידם. לעשות נחמה בגויים תוכחות בלאומים. לאסור מלכי בזיקים ונכבדם בחבלי ברזל, לעשות בהם משפט כתוב, דרו לכל חסידיו. הללויה הללויה הללו אל בית קודשו. هاليلوه بيركي يعود الزور. هاليلوه بجبورته بطوف ومحول هاولك لوم بمنيم ביום ההוא את ישראל מיד מצרים, וירא ישראל את מצרים את על שפת הים, וירא ישראל
את היד הגדולה שעשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני, האמינו באדוני ומשה עבדו. אז נבהלו אלופי אדום אלי מואב יוחרמו רעד נמו וכל יושביכם נמו וכל יושביכם يمر عليهم إمات وفحاد بجدل زروعך ידמו כאבן עד יעבור עמך אדוני עד יעבור עם זוכרית ואמור תטעמו בהר נחלתך מחול לשבטך פעלת אדוני מקדש אדוני כוננו ידיך אדוני מלוך לעולם ועד אדוני מלוך לעולם אדוני מלכותכם לעלם ולעלמי עלמי עקיבא סוס פרעה ברכבו ופרשיו וישב אדוני עליהם את מי הים בני ישראל הלכו ביבשה בתוך הים כי לאדוני המלוכה ומושל בגויים ועלו משה בהר ציון לשפוט את עריסיו והייתה לאדוני מלוכה והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד השתבח שמך לעד מלכנו על המלך הגדול והקדוש בשמיים ובארץ כי לך נהיה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו לעולם ועד שירוש וחלל וזמרה עוז וממשלה נצר גדולה גבורה תהילה ותפארת קדושה ומלכות ברכות והודאות לשמך הגדול והקדוש ומעולם ועד עולם ותאל ברוך אתה אדוני מלך גדול ומלך בתשבחות אל ההודעות הנפלאות בורך על הנשמות ריבון כל המעשים הבוחר בשירי זמרה מלך חי העולמים אמן יתגדל ויתקדש שמך רבה בעלמא דיברה חירותך וימליך מלכותך יצמח עבור קנה ויחרב המשיחך בחייך וביומך ובחייך לבית ישראל ובזמן קריב וימרו אמן ישמר רבה מברך לעולם ולעלמא יתברך וישתבח
את הכל, המאיר אל הארץ ולדרים עליה ברחמים, ובטובו מחדש בכל יום תמיד מעשה וראשית. מה רבו מעשיך אדוני, כולנו בחוכמה עשית, מלא הארץ קנניך, המלך המרומם, לבדו מעשם משובח, והמפואר המנסה ממות עולם, אלוהי עולם ברחמך הרבים, רחנו עלינו, אדם עוזנו צום משגבנו, מראה נשענו משגב בעדנו, אל ברוך גדול דרך נדבק זהורי, חמת על יצר כבוד לשמור מאורות, נתן צבאות ורצות גדול צבאות, קדושים ומשנה תמיד זברים כבוד אל וקדושתו. תברך אדוני אלוהינו, בשמיים ועל הארץ מתחת על כל שבח, מעשי ידיך, ועל מעורר שיצרת, אין מים ברוך הסלע. תברך ונמצא זרועות מלכי גבור עלינו, בורא קדושים משתבח שמרה לעד מלכנו, יוצא משרתים ואשר משרתיו כולם עומדים, ברוך ומולה משפיעים מרייחן, בכל דברי אלוהים חיים ומלך עולם, כולם אהובים, כולם ברוכים, כולם גיבורים, כולם קדושים, כולם עושים במה ובירה רצון קונם, וכולם בודרים את פיהם בקדושה, ובדרה בשרה וזמרה וערכים, בשעה בחין בפערים, ומקדישים ומעריצים, וממליכים את שלה אל המלך הגדול, הגיבור והנורא, קדוש וכולם מקבלים עליהם, כל מלכות שמיים זה וזה, ונותנים רשות לזה, להקדיש ליוצרם, ונחל רוח, בשפה ברורה, ובנרים הקדושה, כולם כאחד עונים בהמה ואומרים ביראה. لعمات السرافيم يوم مشبحهم بأمرهم ברוך כבוד אדוני ממקומו לאל ברוך נעימות ייתנו, למלך אל חי וקיים, זמירות יאמר ודיש בחוט ישמיעו, כי הוא לבדו מרום וקדוש, פועל גבורות, עושה חדשות, בעל מלחמות זורע צדקות, מצמיח ישועות, בורא רפואות, נורא תהילות אדוני נפלאות, המחדש בטובו בכל יום תמיד, מעשה בראשית כאמור לעושה אורים גדולים, אורים גדולים, כי לעולם חסדו, ברוך אתה אדוני יוצר המאורות. אבל הוא לא רב אדוני
אבינו מלכנו בעבור שמך גדל ובעבור אבותינו שבתך ובאמת תלמדנו חוגי חיים לעשות רצונך בלבב שלם כן תחוננו אבינו אב הרחמן אמר רחמנה עלינו ותן בליבנו הנה להבין להשכיל לשמוע ללמוד ולמד לשמור ולעשות בהם כל תורת תלמוד תורתך באהבה והארתנו בתורתך ודבק ליבנו במצוותיך ורחמך אדוני אלוהינו וחסדי רבים יעזבונו ותעשה אליו עינך ועלינו ברכה ושלום מרמר בגנות כל הארץ ושבועו גויים ארץ צווארנו והוליכנו מרק ומביא לארצנו יעל בועל ישועות עד ובנו בחרת מכל אף ולשון וגרבת אנו מלכנו לשמך הגדול באהבה להודות לך ולחתך ליראו ולאהבה את שמך ברוך אתה אדוני אבו חי ועמו ישראל באהבה ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך בכל מאודך והיו הדברים האלה אשר אנוכי מסבך היום על לבבך ושננתם לבניך ודיברת בה בשבתך עבדיך ולאתך עבדרך ובשרבך ובקומך ובשרתם לאות על ידיך והיו לקטות אבות בין עניך ורדפת על מזוזות ביתך ובשעריך והיה אם שמוע תשמעו אדוני אשר אנוכי מסב אתכם היום לאהבה את אדוני אלוהיכם ולעבדו בכל לבבכם ובכל נפשכם ונתתי את ארצכם ויגדול יורך ומלקוש ואספת עד ירניך ותירושך ויצריך ונתתי אסף בשדך לבמתך ואכלת ושבעת שמור לכם ותתדעו אשר אדוני נותן לכם ושמתם את דברי על לבבכם ועל נפשכם וקשרתם אותם להיות על ידכם והיו לקטות אבות בין עיניכם ולימדתם אותם את בניכם לדבר בם משבתך ובביתך ולאתך עבדך ובשרבך ובקומך ורדפת על מזוזות ביתך ובשעריך למען ירבו ימיכם בימי אבניכם על האדמה אשר נשבע אדוני לעבודכם לתת להם כי מהשמיים על הארץ ויאמר אדוני משה לאמור דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו להם ציצית על כנף ירדם לדורותם ונתנו על ציצית הכנף וצלתי חרת והיה לכם לציצית הורידם אותו ושררתם את כל נפלאות אדוני ועשיתם אותם ולא תדעו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם למען תזכרו ועשיתם את כל מידותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמת Sì,
יצחק ואלוהי יעקב. חייל הגדול הגיבור והנורא אל הרלם גומל חסדים טובים. קונה הכל וזוכר חסדי אבות ומביא גואל לבני בניהם למען שמו באהבה. מלך עוזר משה ומרן ברוך אתה אדוני מרן אברהם. אתה גיבור לעולם אדוני חיים ושיבתה רב להושיע משיב הרוח מוריד הגשם. מחלקל חיים וחסד וחיים ותשיב ברחמים רבים סומך נופלים ורופא חולים ומצ'ר אסורים וקיים אמונתו ישנה עפר מלחמך בעל גברות ומידו מלך במידו חיים ומצביע שועה ונאמן אתה להחיות בשים ברוך אתה אדוני יחיה בשים קדושים וכל ימי הליל וחסלה, ברוך אתה אדוני, האל הקדוש, אתה חונן לאדם דעת, ולמד אנוש בנה וחוננו מתירה חומה מינה ודעת, ברוך אתה אדוני, חונן לאדם דעת, השיבנו רבינו לתורתך, וקרבנו מלכנו לעבודתך, ואחזרנו בתשובה שלמה לפניך,
ברוך אתה אדוני. אלוהינו ואלוהי אבותינו לעולם ועד. צורנו צורכנו מרן נשארנו. אתה הוא לדור ודור נלך ונדבר תהילתך. על חיינו המסורים בידיך. ועל נשמותינו בפיקוד עליך. ועל נסיך שבור יום עמנו. ועל נפלאות רע וטובתך שבור לעת. ערב המגן וסהריים. הטוב כי לא חלו רחמך. המרחם כי לא תמו חסדך כי בעולם קיווינו לך. ועל כולם יתברך ויתרומם ויתנשא. תמיד שמרה מלכינו לעולם ועד. וכל החיים יזוכו סלע. יהללו וברכו את שמך הגדול באמת לעולם כי טוב. העד ישועתנו ועזרתנו סלע אל הטוב. ברוך אתה אדוני. ברוך אתה אדוני. אדם שמור לך נאה להודות. יוסף. עלינו ועל כל ישראל עמך, וברכנו אבינו כולנו כאחד באור פניך, כי באור פניך נתן לנו אדוני אלוהינו, תורה וחיים, אהבה וחסד, צדקה ורחמים ברכה ושלום, וטוב בענך לברכנו, ולברך את כל עמך ישראל ברכה שלמה, ברוב עוז ושלום. ברוך אתה אדוני, המברך את עמו ישראל בשלום, אמן. יהיו לרצון וחסד ועליון בלבדך אדוני צורי ורועלי. שנתן תורה לעמו ישראל, כל שבועי ישראל בכל מקום שהם. העולם יברך כבוד השם הטוב, היקר ונכבד גלעד שליט, כבוד השם הטוב אהוד גולדווסר, כבוד השם הטוב אלדד רגב, כבוד השם הטוב יונתן פולק, כדי עלמה יברך יתון, זכי יתון, تزلتوا تعلبوا بالتراب الى الشمال تسليوا معيننا عن كل بلا ويزكي حفاته وسمعته بحيابي بحار كل بعضه غني رزان ما مش ببرا شالوم من حين هسه مش بروح عينوه يلو بسم الله مصدرته بيعذر غني رزان بما يبرخ بيوسف زمان مش والله مش عارف واش نما بس اجمع غير سنه ما عليك ريبوت לבלתת יעקב. לבלתת. לבלתת שלום.
סימן טוב. סימן טוב ומזל טוב. מזל טוב. ברוך אדוני מבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני מלך העולם. אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים שני חיי שרה. ותמות שרה בקריית ארבע היא חברון בארץ כנען. ויבוא אברהם לסבול לשרה ולבכותה. ויקום אברהם מעל פני ביתו וידבר על בני חת לאמור גר ותושב האנוכי עמכם תנו לי אחוזת קבר עמכם ואגברה מצ'י מלפניי ויענו ונחת את אברהם לאמור לו את אברהם לאמור לו. ברוך אתה אדוני מלך העולם אשר נתן לנו את תורתו תורת אמת וחיי עולם מדע בתוכנו. ברוך אתה אדוני וברוך שמו נותן התורה. ברוך אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים נתן לו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. שמענו אדוני נשיא אלוהים אתה בתוכנו במבחר קברנו קבור את מתך איש ממנו את קברו לא יכלה ממך מקבור מתך. ויעקב אברהם וישתחו לעם הארץ לבני חת וידבר איתם לאמור אם יש את נפשכם לגבור את מתי מלפניי שמעוני ופיעו לי בעפרון בן צוחר וייתן לי את מערת המרבלה אשר לו אשר בגזי שדהו בכסף מלא יתננה לי בתוככם לאחוזת קבר ועפרון יושב בתור בן חת עפרון החיתי את אברהם באוזני אבן החטא לאכול וישר עירו לאמור. ברוך אתה אדוני ברוך שמו תורת אמת חיי עולם מדע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. ברוך יהיה איש ברחם. יעקב
ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני, נותן התורה. לא אדוני שמעני השדה, נתתי לך והמערה אשר בו, לך נדתיה, לענב נעמי, נדתיה לך כבעומדך, וישתחו אברהם לפני עם הארץ, וידבר אל עפרון באוזני עם הארץ, לאמור אך אם עדלו שמעני, נתתי כסף השדה, קח ממני ואגברה את מתי שמה, ויען עפרון את אברהם לאמור לו, אדוני שמעני ארץ 400 שקל כסף ביני ובינך מהי, ואת מתך כבור, וישמע אברהם אל עפרון, וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באוזני אבן החטא, 400 שקל כסף עובר לסוחר. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר נתן לנו תורתו, תורת אמת וחיי עולם לדע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. יתגדל ויתגדל שמי רבה, ועל דברה חירותי וימליך מלכותי, ויצמח פורקנה ויקרב משיחי, בחיי חון וביום חון ובחיי דחון בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. שמי רבה מברך, ועלם ולעלמי עלמיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם, עשה ויתהדר ויתעלל ויתהלל, שמי דקודשה בריחו, לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, מרבה עלמה ואמרו אמן. Oui, Yaakov. Tu portes un nom exceptionnel. D'abord parce que Yaakov, c'est un nom qui a une référence dans le domaine de l'exemple qui est exceptionnel. Mais en plus de cela, je ne peux pas commencer ces cérémonies sans parler avec beaucoup d'émotion. Je peux vous le dire. Quand j'y pense, j'ai beaucoup d'émotions et presque des larmes qui me montent dans les yeux en pensant à Rabbi Yaakov Bouskila. Et quand je pense à Rabbi Yaakov Bouskila, je pense à tous ceux qui l'ont entouré et de l'amitié extraordinaire qu'il a témoigné à mon père et à toute la famille. Je peux vous le dire. C'était un homme d'exception. Un homme d'exception parce que c'était un commerçant. Il gagnait sa vie comme commerçant, mais c'était un rabbin commerçant. C'était un Talmid Chacham commerçant. Et je peux vous dire une qualité essentielle de Rabbi Yaakov Bouskila. Certainement parce qu'il a entendu beaucoup mon père parler de ce sujet, il s'est imbibé de ce sujet. Mon père parlait toujours qu'on a une propension, une facilité à respecter beaucoup plus un Sefer Torah que de respecter un Talmid Chacham. Sefer Torah, on le respecte. Vous voyez, quand le Sefer Torah est passé tout à l'heure, tout le monde se précipite pour l'embrasser, et c'est très bien. Mais mon père disait, Zichron Bracha, qu'un grand Talmid Chacham, qui étudie la Torah, qui est imbibé par la Torah, qui diffuse la Torah, qui a la couronne de la Torah, c'est un Sefer Torah vivant. Il est vivant, le Sefer Torah. Et c'est quelquefois, malheureusement, plus difficile de respecter les Rabbanim que de respecter la Torah. Mais il y a des catégories qui existent. Il y a des gens vraiment qui sont ce que je viens de dire. D'autres le contraire. D'autres qui respectent les rabbins et qui les écoutent plus qu'ils ne respectent la Torah. Rabbi Yaakov Bouskila, je peux témoigner. Il a aimé la Torah de tout son cœur, de toute son âme. Sa maison, c'était une yeshiva. Je ne l'oublierai jamais. Les yeshivas qu'il a établis dans sa maison, et quand on rentrait dans une maison, Baruch Hashem, qui était une maison d'accueil, une maison de chaleur humaine, une maison de Achlasat Orchim. Mais vous allez plus loin, et on trouvait comme une synagogue, comme cela, avec de tous les sfarim qui existent, et avec les livres, et avec des gens qui étudiaient continuellement quand ils voulaient. Est-ce que vous avez jamais vu ça? Qu'à l'intérieur de la propre maison, on introduit et on installe une yeshiva pour que tous les moments qu'on peut avoir disponibles
sont consacrés à la Torah. L'amour de la Torah qui était exceptionnel chez lui. Mais cet amour de la Torah l'a poussé à avoir l'amour des Talmidei Chachamim, Ahavat HaChachamim. Ahavat HaChachamim et le respect des Chachamim, un respect extraordinaire. Une amitié profonde. Un ami, vous savez, ça veut dire un ami. Il ne faut pas croire qu'un ami, c'est une chose facile. Lorsque la Mishnah elle dit quelle est la meilleure des choses, c'est Haver Tov. Vous ne pouvez pas vous imaginer servir à Haver Tov. Fermez les yeux et dites que tel est mon ami. Croyez-moi, c'est une vertu exceptionnelle. Un ami est celui avec lequel vous partagez vos soucis. Un ami est quelqu'un avec lequel vous partagez vos joies. Un ami est quelqu'un sur lequel vous pouvez dire, en fermant les yeux, lui, c'est mon ami, c'est-à-dire je peux m'appuyer sur lui. Je peux non seulement m'appuyer sur lui, je sais qu'il me défend en toutes circonstances. Je sais qu'il me soutient dans tous les moments. Pas simplement quand je suis dans l'aisance, quand je suis riche, quand j'ai des moyens. Vous voyez, les hommes riches, les hommes qui ont des moyens, qui ont des titres, ils ont beaucoup d'amis. Dès qu'ils perdent leurs titres, ils se regardent à droite et à gauche où est-ce qu'ils sont. Ils ont déjà disparu. Mais le véritable ami est celui qui, quels que soient les moments, quelles que soient les difficultés, il vous aime. Yaakov Bouskila a été un Chaver Tov. Un Chaver Tov de mon père, je peux le dire, de toute ma famille, et je peux parler que de moi, mais à travers moi et à travers nous, toute la famille Bouskila, ici réunie, a reçu de son rayonnement. Et que dire de notre frère, de notre ami Rabbi David, qui était vraiment, je peux le dire, Talmid Chaver de mon père, hein, à côté de lui, et il l'a aimé et il l'a entouré. C'est un moment d'émotion exceptionnel. C'est pour ça que je veux te dire, Yaakov, tu as une image exceptionnelle, qui est celle de ton grand-père, de l'oncle de ton père. Mais Baruch Hashem, je voudrais féliciter Charlie et son épouse. Félicite Charlie. Charlie, nous t'aimons tous. Tu fais un travail dans notre communauté exceptionnel, je peux te le dire. Tu permets à beaucoup de gens, et c'était la première fois que tu as décidé d'avoir une boucherie qui soit glatte, cachée les cholat deot, voyez, et qui fait que, à travers ton action, ben, tu as permis, et tu nous as permis à nous tous, d'élever dans une certaine mesure le niveau de la cacheroute. Pour cela, nous te remercions parce que nous te faisons confiance. La confiance, elle est beaucoup plus en celui qui gère que dans le chômeur que nous pourrons y mettre. Vous voyez, c'est extrêmement important. Je peux vous dire tranquillement, allez chez Charlie, je ne fais pas de la publicité. Hein. Mais je la fais quand même, allez-y, c'est pas grave. Alors, un petit mot simplement de Torah, qui est le suivant. Vous avez vu, je l'ai marqué tout à l'heure, que tout ce qui concerne le bar mitzvah, il y a un verbe qui revient. Il revient un seul verbe, le verbe. Et souvent, lorsque un mot de Torah reprend et revient et se traduit, se conjugue plusieurs fois dans le même texte, c'est que vraiment c'est un mot central et c'est un mot qui peut être comme une sorte de clé de voûte de l'ensemble des circonstances qui conduisent l'homme à vivre dans le monde à travers la Torah. Quel est ce mot-là? C'est Ur-Item Oto. Ur-Item Oto, Ur-Schartem Komitzvot Hashem. Quand vous allez le voir, le tzitzit, la ré'ia, le fait de voir, Ur-Schartem Komitzvot Hashem. C'est marqué aussi, Ve'aya le otaladecha, Utotafot be'enecha, ça veut dire que les téphilines vont te permettre d'avoir une vision du monde tout à fait nouvelle et tout à fait différente. Qu'est-ce qu'un juif? Qu'est-ce qu'un ben Torah? Qu'est-ce qu'un Khatan Bar Mitzvah qui va revenir et rentrer, Baruch Hashem, aujourd'hui dans les responsabilités de la vie juive? C'est quelqu'un qui porte sur le monde, sur les événements, sur le déroulement de l'histoire, une vision différente, qui n'est pas celle qu'on voit ni dans les journaux, ni dans les télévisions, ni dans les livres de philosophie, ni dans les livres de pensée, ni dans la littérature qui nous entoure. Nous avons un livre qui est à nous, qui nous a été donné par HaKadosh Baruch Hu, qui s'appelle la Torah, et nous a été donné. Voir le monde à travers les versets de la Torah, voir le monde à travers les obligations des mitzvot qui nous ont été données. C'est une vision différente, c'est une approche différente, c'est une sensibilité différente que de voir le monde tout entier à travers l'esprit de la Torah, et non pas à travers l'esprit qui veut nous être imposé par le monde qui nous entoure. Ki am kadosh ata l'Hashem Elokecha. Le peuple juif est un peuple kadosh. C'est-à-dire kadosh, ça veut dire qui est séparé. Mais comme achata motse kedusha, samatato motse hafrasha. Il faut se séparer. Nous ne sommes pas intégrés, nous ne sommes pas digérés
par le monde qui nous entoure. Non, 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 non. Nous vivons selon les principes de la Torah. La Torah qui est nos yeux, qui est notre lumière, qui nous conduit dans l'existence tous les jours et toutes les minutes. Voir le monde à travers la Torah, c'est une vision spécifique du peuple juif qui doit être l'exemple et la lumière pour l'ensemble des nations. Or, la Goïm, nous devons être un hors la Goïm. Hen'am, levada dishkon, ou bak Goïm, c'est un peuple unique qui a reçu la Torah de HaKadosh Baruch Hu, et il ne peut pas être mélangé, digéré par l'ensemble des nations. Il n'y a pas d'assimilation possible, non. Tu as ton grand-père, ton arrière-grand-père, tu as ton oncle, tu as toute ta famille. Tu vis à travers cet esprit de la Torah. Et c'est pourquoi la première mitzvah que nous faisons et que tu as fait ce matin, dès que tu rentres dans le mitzvot, on s'enveloppe dans les tzitzit, on s'enveloppe. Pourquoi la hatifa? On prend le talit, on le met sur la tête et on ferme les yeux. Pourquoi c'est un tébétsis? J'ai vu, et je voudrais partager avec vous ce commentaire. C'est que tant que les yeux que nous regardons sont là pour voir le monde nous impressionne. Il n'y a rien à faire, ne croyez pas. La vision est une porte ouverte vers le monde et nous ne vivons qu'à travers ce que le monde vient bien nous montrer. Qu'est-ce que nous faisons dans le talit? On s'enferme, on ne regarde pas les choses, on regarde de l'intérieur, on regarde. Bessari ehezé Eloha. Je vois Kadosh Baruch Hu à travers moi-même, de l'intérieur de moi-même. Je m'enferme à l'intérieur de moi-même, je porte le talit, item auto, ou srartem comme mitzvot Hashem. Et l'Agmara dit, le techelet domele rakia, rakia domele kisei hakavod. Nous vivons dans un monde à travers le talit qui fait que notre vision, elle est intégrée à l'intérieur du talit, dans une vision spécifique à travers la Torah et qui nous mène vers HaKadosh Baruch Hu. Quel bonheur d'être juif, croyez-moi. Quel bonheur extraordinaire de savoir que ce que nous apportons au monde, c'est une lumière exceptionnelle de fraternité, de solidarité, de compréhension, de justice. Nous sommes les juifs, nous avons une tradition depuis des millénaires. Elle est à nous. Il y a des catholiques qui sont ici, qui restent catholiques, je leur demanderai, qui croient simplement. Shema mitzvot ben Eloah, c'est très bien. Et des musulmans, c'est très bien. Et des bouddhistes, c'est leur problème. Qu'ils ne soient pas revenus à Vodazara, c'est tout ce qu'on leur demande. Nous, on ne veut pas vous convertir. Chacun a son chemin. Nous vous acceptons. Une seule chose, nous vous demandons. Acceptez-nous et aimez-nous un petit peu. C'est tout. Acceptez-nous et aimez-nous. Alors là, j'étais accueilli par des applaudissements. Alors, ils sont levés et dit, non, on vous aime pas un peu, on vous aime beaucoup. Je dis, tant mieux. Alors, je ne sais pas si c'était vrai, c'était pas vrai. Mais en tout cas, c'est la réponse que nous pouvons donner à l'ensemble. Mais il viendra un jour, ne vous en faites pas. Ce jour-là est très proche, où, c'est marqué dans Zecharia, c'est marqué, un jour viendra, où lorsque le Mashiach va venir, et on va monter en Eretz Israël, tous les goïms et le monde entier vont s'accrocher chacun à l'autre. On va monter avec vous pour aller à Yerushalayim. Ce jour-là est proche, si Dieu veut, grâce à des jeunes qui vraiment, il y a eu la Torah. Je me croyais à Casablanca, quoi. C'est plus, hein, avec tous les airs, toutes les sinuosités. Ça, c'est la tradition qui remonte à très très loin et qui m'a fait très plaisir parce que je me suis retrouvé 20 ans en arrière, 30 ans en arrière, et j'ai l'impression maintenant que cette synagogue, c'est quoi? C'est la synagogue des Algériens à Casablanca, non? Vous ne connaissez pas la synagogue, hein? La grande synagogue où tout le monde était là pour nous réunir. Et je voudrais souhaiter au Bar Mitzvah qu'il y a Anaf à Domé la Shoresh, une branche qui ressemble exactement à la racine. Il a beaucoup, Baruch Hashem, de racines. Il a beaucoup de chance d'être dans cette famille. Je voudrais bien sûr saluer Monsieur Yosef Amselem, hein, et toute sa famille pour leur dire un très très grand Mazal Tov, une refoua chez les Mar. Et à tous, merci de m'avoir écouté. Et c'est un moment. Monsieur Wiesmann, c'est son grand-père maternel. Ah, son grand-père maternel. Levez-vous, monsieur Wiesmann, où est-ce que vous êtes? Yosef. Il tient le Sefer Torah. Et monsieur Wiesmann, Zacher Letov, qui est le grand-père maternel, qu'Akadosh Baruch Hu vous garde et que Dieu fasse que nous ne rencontrions toujours que dans les joies et dans les semachot. Simman Tov et Aslacha. Amen. Quelle est la grâce.
Bravo, Yaakov. Kevod Arabanim, cher tout le monde dit, chère Tata Esther, chers parents, chères familles, chers amis. C'est avec un immense plaisir et une très grande joie que je m'adresse à vous aujourd'hui. Au moment où je m'apprête à prendre sur moi Ol HaMitzvot, le joug des mitzvot, je suis tout à fait conscient de ce que l'accession au monde des adultes n'est pas seulement une source de fierté, mais aussi et surtout une charge, des devoirs et une très grande responsabilité. Désormais, chaque jour de ma vie, chaque instant de mon existence sera jalonné par les mitzvot quotidiennes. Nos Rachamim nous expliquent que l'obligation d'accomplir les mitzvot, loin d'être un fardeau, vise surtout à permettre de sanctifier chaque pensée, chaque parole, chaque geste et chaque instant de notre existence. C'est là le sens de beaucoup de brachot, des mitzvot pour lesquels nous disons « Asher kideshanu bemitzvotav » qui nous a sanctifiés par ses commandements. La mitzvah est donc sanctificatrice. La mitzvah la plus visible qu'accomplit un jeune bar mitzvah est bien sûr celle du talit et des téphilines. Le talit est une enveloppe qui, pendant le temps de la prière, permet à l'homme de s'isoler du monde pour mieux dialoguer avec son créateur. Quant aux téphilines, nous savons qu'ils sont étroitement liés à deux organes essentiels chez l'homme, le cœur et le cerveau, respectivement siège des sentiments et de l'intelligence. En nous intéressant à la structure et à la forme des téphilines, on se rend compte qu'il s'agit en fait d'un cube de cuir dans lequel sont insérés 4 textes de la Torah. Les 2 premiers paragraphes du schéma et les 2 autres appelés Kadesh Likol Bechor et Ve'ayak Yeviara. Les 2 premiers paragraphes du schéma mentionnent l'idée de Kabbalat Ol Malchut Shamaim et de Mitzvat Kabbalat Ol, l'acceptation d'une part du joug de la royauté divine et l'acceptation d'autre part du joug des mitzvot, des commandements divins. Les 2 derniers textes sont relatifs à la mitzvah de racheter le premier-né de l'ânesse. L'ensemble de ces 4 textes sont décrits dans un parchemin unique que l'on enroule sur lui-même, que l'on déposera dans le boîtier du téphilin de la main. Cependant, pour les téphilines de la tête, ces 4 textes seront écrits sur 4 parchemins indépendants, distincts les uns des autres. Ces 4 parchemins seront insérés dans les 4 loges qui forment le boîtier des téphilines de la tête. La question évidente est de savoir et de comprendre pourquoi la Torah a-t-elle ordonné d'écrire les 4 textes sur un parchemin unique déposé dans les téphilines du bras, alors que ces mêmes textes doivent être écrits sur 4 parchemins différents, déposés sur les 4 loges des téphilines de la tête. Pour tenter de répondre à cette question, il faut rappeler ce que nous avons dit plus haut, à savoir que les mitzvot aident l'homme à se sanctifier et à sanctifier son corps. Le Zohar HaKadosh dit que l'être humain communique avec le monde par cette porte, les 2 oreilles, les 2 yeux, les 2 narines et la bouche. L'image que nous nous faisons du monde est la représentation des autres telles que nous la concevons par l'image, le son, les odeurs, la parole et le contact. Les 5 sens grâce auxquels nous nous situons par rapport aux autres et par rapport au monde. La tête intègre 4 des 5 sens, l'ouïe, la vue, l'odorat et le goût. C'est pourquoi le boîtier du téphilin de la tête comporte 4 loges. Le téphilin du bras, quant à lui, renvoie au sens du toucher. C'est pourquoi les 4 textes des téphilin sont inscrits sur un parchemin unique. Le premier geste qu'un homme doit faire avant d'entamer une journée d'activité est d'attacher le téphilin shaliat en face du cœur et d'attacher le téphilin shaliat en face du cœur et le téphilin shel roche sur sa tête, pour se convaincre que tout ce qu'il va percevoir du monde et tout ce qu'il va entreprendre comme projet dans le monde sera conforme aux exigences de la Torah. En fait, en mettant ces téphilines pour tous les matins, l'homme juif élabore et redéfinit tous les jours son projet de vie, ses priorités et ses objectifs dans l'existence. Les mitzvot constituent alors autant de balises et de repères pour permettre à l'être humain de se mouvoir et de s'orienter sur le chemin le plus sûr qui l'amènera à son véritable épanouissement. L'accession au monde des adultes par l'accomplissement de la mitzvah, du talit et des téphilines et par l'accomplissement des mitzvot en général est en fait une discipline de vie laborieuse, exigeante et rigoureuse, sans laquelle aucune élévation, aucune grandeur ne pourront être atteintes. C'est à ce prix que l'on pourra devenir le peuple d'Israël, dont Hachem dit et à propos duquel Hachem s'exclame Israël Asher Becha et Paer. Toi, Israël, dont je me glorifierai, que je puisse tout au long de ma vie
accomplir l'immense mitzvah de Kiddush Hashem, de Amen. toujours sanctifier le nom divin. Amen. Amen. Yevarechecha Adonai vishmerecha. Que Dieu te bénisse et qu'il te protège. Yaher Adonai panav elecha vechoneka. Que Dieu t'éclaire de sa face, qu'il te soit toujours favorable. Issa Adonai panav elecha v'yasem lecha shalom. Que Dieu dirige sa face vers toi et t'accorde la paix, le bonheur, la santé, la joie et la réussite dans tous les domaines de ton existence. Amen. Hazak Baruch. Voilà, je suis les deux entiers. Allez, vas-y, c'est bon. Voilà, mettez-le. Attention, tente-les, tente-les. הטובונים שירו למלך הטובונים שירו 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 למלך בספרס מפויו הטובונים שירו שירו הטובונים שירו למלך אוי הטובונים שירו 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 למלך בספרס מפויו אוי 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 באשרי עבודו ועבודו המשמיעים בקוי שבחוי והטובונים שירו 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 למלך שירו
יעבודו בו יעבודו אוי המשמיעים בכל שיהיה בכל ועד תבוא אני עם שירו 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 למד